כן. אנחנו פסקה י"ב, נכון? לא סיימנו את הפסקה הזאת, נכון? פרק י"ב, פסקה י"ב. מה שדיברנו זה ככה. על זה שכשיש אידיאל גדול, כשאנחנו רוצים לממש אותו בתוך המציאות, אז האידיאל במציאות הוא כבר, הייתי אומר, מצטמצם. הוא מצטמצם, הוא לא מתבטא ברמה האידיאלית של העניין. והרב פה תיאר מצב, בוא נקרא את המילים, כאשר המחשבה צריכה לקנות לבסיס חומרי, אתם רואים את המילים האלו? כבר קראנו את זה פעם שעברה, אבל בוא נקרא את זה עוד פעם. כאשר המחשבה, זה נקרא את חצי מהפסקה, כאשר המחשבה צריכה לקנות לבסיס חומרי, דרכה לרדת ממעלתה. בפרק הזה, הנה היא מושכת לארץ ופריצים באים בה ומחללים את קדושתה. כן, זאת אומרת, מחשבה שהיא בשלב הזה, אז מחשבה גבוהה, אידיאלית, אז היא יכולה להתקלקל כשאנשים לא מספיק מתוקנים מתעסקים בה, זה הפריצים. אבל אם זה מתרבים אוכלוסייה, כלומר, היא הדבר נעשה מאוד נפוץ, והתגלות האומץ החומרי הולכת ונוספת. כן, פה כמובן הוא רומז לרעיון של החזרה של עם ישראל לארץ ישראל, גאולה של עם ישראל, שזה אידיאל עליון, המדרגה הגבוהה ביותר בעולם הזה, זה נתקרא את הגאולה של ישראל, והנה, כשזה מתממש במציאות, זה מתממש באופן כזה שאנחנו צריכים לחזור לארץ ישראל, חוזרים לארץ ישראל זה מהלך חומרי, ואז יש, ברגע שזה קשור לחומריות וקשור לבניין וקשור לעניינים של כלכלה וקבורת הגוף וכולו, זה כמובן מחבר הרבה אנשים, כי זה רמה מאוד נמוכה של עניין, אם כי המהות הפנימית שלו היא עליונה מאוד. והחומריות הולכת ומתעצמת, הדברים הולכים כך עד בו התור. עד שמגיע הזמן שמתעוררים עדיני לב חמושים בכוח צדקת השם, כלומר צדיקים, והם עולים עד ראש הפסגה שמקור תארת המחשבה, מתגיעים מתוכיותה, מרסים בה את התואר שבנשמתם, את כוונותיהם העדינות, מה שבאמת זקות. זאת אומרת, המחשבות האידיאליות של הצדיקים, הן מרוממות את המדרגה של הציבור, מרוממות את המדרגה של הציבור. איך זה קורה? זה קורה מחמת הקשר הפנימי שקיים בין הפרטים השונים בעם ישראל. בעיקרון נשמת האדם, כמו שמר נפש החיים, נשמת האדם הישראלי קשורה לכללות המציאות, אבל ביותר הקשר מתעצם בתוך עם ישראל פנימה. קשר הנשמות זו לזו. ככל שהנשמה היא יותר עליונה, אז ממילא מרחב ההשפעה שלה יותר גדל, ועומק ההשפעה שלה יותר גדל. ולכן הצדיקים האלה שמסתכלים בעין הנכונה, על מהלכי הגאולה בהקשר שלנו, כן, של חזרת עם ישראל לארץ ישראל, מרוממים את המחשבות, כן, של האנשים הפחותים. ומתוך כך זו המחשבה הכללית על עצמה, פני שמחווי הרוחנים מתקרת הקוצים הסובבים אותה, היא מוטלת עייפה בחולשת כוח ותרדמת מוות, וכמעט בין רוח חיים. כלומר, היא לא נמצאת אצל ההמון שעוסקים בצד החומרי, כי ההמון שעוסקים בצד החומרי הם חושבים רק על החומר. הם רוצים שיהיה להם בית, הם רוצים שיהיה להם ביטחון, הם רוצים שיהיה להם מצב כלכלי טוב, הם רוצים שיהיה להם נעימות, בקיצור, כל מיני צדדים מאוד בסיסיים של החיים, ושם זאת המטרה. ומה עם האידיאל? אז אומר הרב, המחשבה האידיאלית היא, כן, כמו שאומר פה, מוטלת עייפה, חולשת כוח, תרדמת מוות, אבל כיוון שהיא נמצאת אצל הצדיקים, ומתוך מה שנמצאת אצלם והם רוצים להשפיע מהם על כלל הציבור, שעד בין רוח חיים מתעוררת, היא מתחילה להשפיע על כל הניגשים אליה, טל חיים בעוד גבורה מפנימיותה, ואז מתעלים בעילויה כל הדבקים בה. וגם אותם אשר דבקו בה בימי האונייה הרוחני, אשר על ידי זדון ושירות רשע עשר ומהדרך הראשית עשו על מגמתה של המחשבה. כן, אלו שדבקו במחשבה בימי האונייה הרוחני, הנם גם הם מתעלים עימה. שווים על ידה בתשובה בהירה ועליונה במעוף נשר בקלות נפלאה שאין דומה לה בכל גילוי של חזיון תשובה הבאה מצעות רואית הכוח הטוב של איזו נפש פרטי.
כן, זאת אומרת, גם כאלה שהיו שייכים למחשבה הזאת בצורה נמוכה, כן, זדון ושבות רשע, אינם גם הם מתעלים אימה, שווים על ידה בתשובה בהירה ועליונה, במעוף נשר וכולו. זאת אומרת, אומר הרב, אל תחשוב שאנשים שכבר התחברו לעניין מתוך מחשבות נמוכות, לא השתחררו מהמחשבות הנמוכות למחשבות עליונות. זאת אומרת, היה מקום להבין שהשפעת הצדיקים היא שכאלו ש... אפשר לומר, על הדור החדש הם יכולים להשפיע. כיוון שזה נפשות שעדיין לא השתלבו בתוך החיים עם המטרות הנמוכות, אז הם כן יוכלו להיות מושפעים מההשפעות של הצדיקים. אבל אלו שכבר משוקעים במחשבות הנמוכות יותר, לא יוכלו לצאת מהן. אז אומר רב, זה לא נכון. כן, זאת אומרת, התשובה הזאת תהיה תשובה, אומר הרב, בעוצמות הרבה יותר גדולות מאשר כל תשובה פרטית אחרת שאנחנו מכירים. אז זה הזה בו יבוא ולא יחר אור השם המעולף בערפילים, הגנוז בנקודת ציון היסודית. כן, נקודת ציון זה המהות, כן, ציון זה הלאומיות של עם ישראל. המהות הפנימית של הלאומיות של עם ישראל זה הטבה, כן, להיות טוב לכל, כמו שאומר הרב שם בספר אורות, באורות ישראל בפרק הראשון, זו העצמות הפנימית של הנשמה של עם ישראל. אז זה אור השם, האידיאל האלוהי של ההטבה, יעלה מעמק הבכה את מקדש מלך עיר מלוכה בכל אגפיה, כלומר יעלה מהמקום הנמוך, כן, אל הרוממות. ואימה יעלו כל המחזיקים בכלף מעילה, הקרובים והרחוקים לתחיית אמת וישועת עולמים. לתחיית אמת כוונה לגאולה אמיתית. כלומר, לראות את חזות הכל בגאולה הנוגעת לעניינים החומריים, כמובן שזה לא האמת, זה שלב מסוים, אבל אי אפשר לראות בו את המטרה הסופית. אלא האמת היא שזה שלב בהתפתחות של מדרגה יותר עליונה, שעניינה הרוח הפנימית של עם ישראל. כן, פרק... ‫אם תגיד מתוב, אנחנו נעצור פה.